המיקרופון. שלום אדוני. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. שמחים לארח אותך כאן בשבת תרבות באר שבע. תודה שהצטרפת אלינו. תשמע, מתי תפקיד יושב ראש ההסתדרות נעשה כל כך פופולרי? כולם רוצים. קודם כל נכון, וזה אומר שההסתדרות חזקה ומשפיעה, וזה דבר טוב. רק שימשיך ככה, שההסתדרות תתחזק, תעשה דברים נכונים. אני אמרתי שההסתדרות היא תנועה חברתית, ואנחנו שם. שם ומשפיעים. אז זאת, נקרא לזה, התשובה, אתה יודע, הרשמית והמנוסחת, וברור שאתה נותן אותה. אבל בכל זאת קרה משהו, או שמתחיל לשעמם לפוליטיקאים במשכן הכנסת, ואנשים במיוחד במפלגת העבודה מחפשים סידור עבודה, או שמתחילים להבין שהכוח של יושב ראש ההסתדרות מתחיל להיות כוח אמיתי, הרבה הרבה יותר קונקרטי ממה שהיה, נאמר, לפני 10 או 20 שנה, אבל פתאום כולם מנסרים לך את הכיסא. קודם כל, אף אחד לא מנסר לי את הכיסא. חולמים לנסר לך את הכיסא. יכול להיות. אבל תחשוב רגע על ההסתדרות. ההסתדרות העלתה את שכר המינימום. ההסתדרות דואגת לאנשים עם מוגבלות לשילוב שלהם במקומות עבודה. ההסתדרות מעבירה להעסקה ישירה עובדי קבלן. ההסתדרות דואגת, ובשנתיים האחרונים השכר הממוצע במשק עולה ריאלית 3% כל שנה. וההסתדרות הופכת להיות תנועה חברתית. והיא משפיעה. ואם תסתכל היום על המקום שהכי משפיעים בו, חוץ מהממשלה, זה ההסתדרות. אז אני חייב להגיד לך, אני גאה בזה. אני חושב שזה דבר מאוד נכון, שההסתדרות תהיה שם, שהיא תהיה נשמה חברתית של המדינה, לשם אני מכוון אותה. זה שהופך את ההסתדרות ליותר חזקה, ליותר פופולרית, ליותר משפיעה, אז אנשים רוצים להצטרף לשם, מה טוב. את מי יהיה לך קשה יותר לנצח? את שלי יחימוביץ' או את איתן כבל? הגעת לאיתן, אני לא יודע, אבל כל מי שיתמודד, אם יתמודד, אני בטוח שאני אנצח. תשמע, שלי יחימוביץ' עשתה לעצמה שם כפרלמנטרית סופר חברתית, עם עשייה חברתית, מהותית, קונקרטית, כזאת שגם היו משולבים בחברי כנסת, בכלל מסיעות מתחרות, הישגים מאוד משמעותיים. אם היא נכנסת, יכול להיות שאתה קצת בבעיה. אני חושב דמות הרבה יותר מוכרת ממך. אני אגיד לך. קודם כל, אני בקרב העובדים מאוד מוכר, ואני חושב שהעשייה שלי מדברת בפני עצמה. ואני אומר לך, מי שעושה לא מפחד. ואני בטוח בניצחון שלי. ככה. כך. אתה יודע, אני חושב על זה ש... אתה יודע, אפשר לענות על איום באיום, מפני שהתפקדת למפלגת העבודה. אני התפקדתי בלי קשר. התפקדתי כבר לפני מעל שנה. נכון. אתה מזוהה עם המפלגה, ואתה יכול לקחת את ההצלחה שלך מההסתדרות, ואת העדה שלך מההסתדרות, ולהגיד, רגע, חכו, לפני שאתם נכנסים לי לטריטוריה, תנו לי רגע לתת ביקור בטריטוריה שלכם. תראה, בוא, אני חייב להגיד לך, ההסתדרות זה לא טיול. להיות יושב ראש ההסתדרות זה עבודה. זו עבודה קשה, זו עבודה אחראית, זה לא ללכת בשביל מקפצה. ואני 20 שנה, יותר מ-20 שנה, בתוך ההסתדרות, תומך בהסתדרות מבחוץ, יועץ להסתדרות מבחוץ או מבפנים, עובד בהסתדרות בשלל תפקידים. אני מאמין בהסתדרות, אני מאמין במוסד הזה, אני יודע גם מה צריך לשנות בו. אני 2.5 עובד שמה שצריך לשנות בו אני עושה. ההסתדרות היום היא הרבה יותר חברתית, ואני אומר לך, אני שם. אני בהסתדרות, כי אני מאמין במוסד הזה. ואני חושב שיש עוד הרבה הרבה מה לעשות, ולהסתדרות יש תרומה אדירה, וצריכה להיות תרומה אדירה, בנושאים החברתיים והכלכליים במדינת ישראל. ולכן, יש פוליטיקה זה בצד, ויש את ההסתדרות שמבחינתי זו... זה לא שפוליטיקה שנייה, זרה להסתדרות. בשבילי, שנייה, שנייה. לא, הסתדרות, יש הרבה אנשים פוליטיים בהסתדרות, וזה בסדר גמור. אבל ההסתדרות, כי הסתדרות היא מייצגת את כל שכבות האוכלוסייה. בין אם אתה איש ליכוד, עבודה, בית חברתי, כל סדרות הפוליטיקה, בהסתדרות יש לך בית. ולכן, דרך אגב, אני בעד קואליציה רחבה בהסתדרות. אצלי בהסתדרות הקואליציה רחבה. אצלנו יש את הליכוד ואת העבודה ואת חדש ואת מרץ ואת כולם. כי אני מאמין בזה שההסתדרות צריכה להיות המקום שבו אין שסעים חברתיים. היא הגורם המאחד.
וזה מה שצריכה לעשות. לכן יש את אבי שהוא, יש לו דעות פוליטיות, ויש את אבי שהוא יו"ר הסתדרות, וזה שני דברים שונים ובכל לגמרי. ובכל זאת בחרת להתפקד למפלגת העבודה. נכון. עשית את זה מסיבה מסוים. עשיתי את זה כאבי כבן אדם פרטי. לא כאבי... אין אבי דיסנקון בן אדם פרטי. לא. עשיתי את זה כבן אדם פרטי, ברמה שאני בפוליטיקה שם. אם אתה שואל אותי כיו"ר ההסתדרות, כיו"ר ההסתדרות אני לא פוליטי. כיו"ר ההסתדרות אני מייצג את כל העובדים. יכול לבוא יו"ר ועד. דרך אגב, בסיעה שלי, סיעת עוגן, יש את כל הוועדים. כל הוועדים במשק. ויש שם ועדים שמובהקים ליכוד, תשאל אותם במי הם תומכים ובאיזה סיעה הם בתוך ההסתדרות, הם יגידו לך בעוגן בסיעה של אבי ניסנקורן. כי מבחינתם, כיו"ר הסתדרות, אני לא איש עבודה. מבחינתם, אני יו"ר הסתדרות, איש עובדים. וזה ככה. אז תן לי להשתמש בך רגע, ממש ככה, נפתח סוגריים, כמה משמעותית הכניסה של אבי גבאי לפוליטיקה במפלגת העבודה? איש מאוד ראוי. אני חושב שטוב שהוא בעשייה ציבורית. אני מסכים, הוא בחר ללכת לעשייה ציבורית, יוכל להחליט משהו אחר. גם אני אותו דבר עשיתי, בחרתי ללכת לעשייה ציבורית. ואני חושב שחשוב מאוד שאנשים, כמו אבי גבאי, יהיו בעשייה ציבורית. ואתה רואה סיכוי אמיתי שהוא יצליח לכבוש את הצמרת, להיות יושב ראש המפלגה? תשמע, בן אדם, תשמע, אני שואל אותך, אני ישבתי, אני הבן אדם שמכבד אנשים. הקדמתי, ישבתי והקשבתי. הבן אדם לא רצה, למרות ששאלת אותו מכל כיוון, להגיד מה הוא רוצה. אתה רוצה שאני אגיד בשבילו? כשיחליט, יגיד, אני אתייחס. לא רוצה, לא מתייחס. אבי גבאי, כיושב ראש מפלגת העבודה, מצליח לנצח את בנימין נתניהו? תגיד, איך אני אענה לך על זה? כחבר מפלגה. אתה חבר מפלגה. עוד כמה חודשים תצטרך להכריע אם להצביע עבורו. אבל אני אדם פרקטי, אני לא אדם של היפותזות. אני איש של עשייה, לא איש של אמירות. יחליט בן אדם, יגיד, אני אתייחס. לא רוצה, הוא שאלת אותו מכל כיוון, לא רוצה להגיד לך. מצבה של המפלגה, שאתה רואה אותו בסקרים, עד כמה הוא מדאיג אותך? אפשר לאושש את החצי גופה הזאת? אני אגיד לך איך אני רואה את זה. איך אני רואה בכלל את הפוליטיקה. אני חושב שבפוליטיקה טוב שיש זרמים, וטוב שיש גופים חזקים. וצריך להיות גוף ימין חזק, וצריך להיות גוף שמאל חזק. וזה לא מילה גסה, לא ימין ולא שמאל. וזה מה שמדאיג אותי. כי אני חושב שכשאין איזונים, יש בעיה. צריכה להיות מפלגת עבודה חזקה, צריכה להיות מפלגת ליכוד חזקה, וצריך להיות איזונים בממשלה ואיזונים בכנסת. וזה מה שמדאיג אותי. אני חושב שיש מקום למפלגה גדולה סוציאל-דמוקרטית, יש מקום למפלגה גדולה ימנית, יש מקום לזה בציבוריות הישראלית, וזה דבר נכון. אתה פחות נלהב ממפלגות המרכז, כולנו, יש עתיד, מפלגות אינסטנט כאלה של הפוליטיקה הישראלית. לא עניין של אינסטנט. אני, דרך אגב, מכבד כל מפלגה, מכבד הרבה אנשים גם, אז אל תשים אותי ככה כמי שמביע עמדה, אבל אני חושב... אני שואל, אני מחפש... אבל אני חושב... בינתיים עד עכשיו לא שמעתי אף עמדה. לא יודע, מה ששואלת, אני עונה. אבל אני חושב, וזה אני כן מאמין, אז לא הקשבת דרך אגב. אבל אני חושב, ואני כן מאמין, שמפלגה צריך להיות לה מצע מאוד מאוד ברור, שהיא אומרת אותו לציבור, והיא מאמינה בו, והיא לא מזגזגת בו. זה כן. בוז'י הרצוג צריך להוביל את מפלגת העבודה גם בבחירות הבאות? בכל זאת, הצלחה לא מבוטלת בקודמות. יש כמה מועמדים ראויים, כשיגיעו מעד הבחירות, אני אגיד. מבחינת ההסתדרות, מתחילים שנה חדשה, שנת 2017, נשים רגע את אי הוודאות הפוליטית בצד, ברשותך. נתייחס אליה בהמשך, אבל אתה יודע, לעת עתה. כשאתה מסתכל על המאבק המרכזי שההסתדרות צריכה לשים עליו את כל ה... הייתי רוצה להגיד את כל הז'יטונים, אבל זה נשמע קצת רע באסוציאציות הנוכחיות, את כל כובד המשקל, מהו המאבק הזה? אני אקדים בשני מילים ואני אגיד לך. קודם כל, ההסתדרות באופן כללי צריכה להיות בצמצום פערים ובהגברת השוויון, קודם כל, ככותרת. וזה מה שההסתדרות עושה בשנתיים האחרונות. היא בצמצום פערים והגדלת השוויון. לכן, כששכר המינימום זה צמצום פערים, ועובדים עם מוגבלות זה צמצום פערים ועזרה לאנשים, ויותר שוויון בחברה הישראלית. עכשיו, כשאתה מסתכל על 2017, ואני מנסה לנתח ומנתח את הבעיות המרכזיות שאני רואה, אז שני הדברים שאני אמרתי, אחד, קיצור שבוע עבודה. אנחנו עובדים 43 שעות עבודה בשבוע בישראל, זה הרבה מאוד,
צריך לעבוד 40 שעות עבודה בשבוע, וצריך להגיע לשם. זה הדבר הראשון. ואם צריך להיאבק על זה, אני אאבק על זה. הדבר השני, ביטוח סיעודי. אנחנו לא יכולים להמשיך, לא יכולים להמשיך עם המצב שמדינת ישראל מפקירה את הנושא הסיעודי, מפקירה את הנושא הסיעודי. וצריך פה ללכת ולתקן. אני גם לא חושש מהגדלת מיסים למטרה הזאת. זה לא מילה גסה להגדיל מיסים, אם זה למטרה ראויה. ואם צריך למצוא לזה מקור תקציבי, וצריך להגדיל ב-4 פרומיל את הביטוח בריאות, בשביל שיהיה ביטוח סיעודי לכולנו, כולל הקשישים, כי בסוף כולנו נהיה שם, או ההורים שלנו שם, אז צריך לעשות את זה. והדבר השלישי, שהוא, אני חושב, דבר מאוד חשוב, היום הקצבאות צמודות למדד, קצבאות הזקנה וקצבאות הנכות, כשהשכר תקוע, אז אף אחד לא שם לב לזה. אבל כשאנחנו עכשיו פתאום בשנתיים, כשהשכר הממוצע במשק עולה ב3% ריאלית כל שנה, גם בגלל ההסתדרות, אז פתאום רואים שהם נשארים אחורה. ואי אפשר להתעלם מזה, צריך לטפל בזה. בסדר, נמשיך ברשותך. כשאתה שומע בימים האחרונים, בשבוע האחרון, את פרשות ראש הממשלה, נפריד רגע בין שתי פרשות. אז יש את פרשת מילצ'ן, שהיא סביב אותם סיגרים, וחיים מאוד מאוד טובים, ושמפניות ורודות וכו' וכו', ויש את פרשת נוני מוזס ובנימין נתניהו. ההתייחסות שלך? תשמע, קודם כל אני מקווה שהחקירה תהיה מהירה, ושהמסקנות יהיו מהירות, כי זה דבר מאוד לא בריא, שראש ממשלה נחקר במדינת ישראל, זה לא פעם ראשונה, כמו שכולנו יודעים. צריך לשים את הדברים האלה מאחורינו. ואני חושב שכמה שיותר, בסיבות כאלה, צריך לשים את העננים השחורים האלה, כמה שיותר מהר מאחורינו. במישור הציבורי, זה לא נעים לראות את זה. אחד הארגונים, או ועדים, ארגונים, שנמצאים תחת ההסתדרות, הוא ארגון העיתונאים. ארגון העיתונאים החדש, יוזמה בת כמה שנים שמאגדת כמות עצומה, מרשימה, חשובה של עיתונאים, כ-3,000 עיתונאים בקירוב, ובפרשה הזו, מה שנידון, זה לא רק כן שוחד, לא שוחד, אלא בעצם במידה רבה סוחרים בעיתונאים, חלקם חברי הסתדרות. אני אומר לך, במישור הציבורי, זה לא נעים לראות את זה. מצד שני, אני חייב להגיד לך משהו, ההחלשה של העיתונאים וההחלשה של התקשורת, זה משהו שכבר קורה מספר שנים. כולנו רואים את זה. כולנו רואים את זה, בין היתר, סגירת רשות השידור. ואני חייב להגיד לך, גם בשנים מסוימות, ניסו להחליש את ההסתדרות. עכשיו, כל מדינה דמוקרטית צריכה להיות תקשורת חזקה ועצמאית, צריך להיות ארגון עובדים חזק ועצמאי, צריך להיות בית משפט חזק ועצמאי, צריכה כנסת חזקה ועצמאית. ואלה אבני יסוד בכל דמוקרטיה. ואני מקווה שזה מה שישאר בישראל. אין ספק שהתקשורת היא כבר מספר שנים במתקפה, מכל כיוון. הנחית באיזושהי צורה את ארגון העיתונאים שמסונף להסתדרות לפעול באיזושהי צורה? אני אגיד לך משהו על ארגון העיתונאים. ארגון התאים, כשהצטרף להסתדרות, הייתה לו בקשה ממני, כי אני הייתי אז יו"ר אגף לאיגוד מקצועי, שאני מכבד אותה מאוד. הוא אמר לי, בכל מה שקשור לפעילות שלנו כעיתונאים, לחופש הביטוי, חופש הדיבור, חופש העיתונות, אנחנו עצמאים. ואני לא אומר להם, מילה אחת, אני אמרתי לך, אני כן דוגל בחופש עיתונות, מילה אחת בנושא הזה. כשהם החליטו את העמדות שלהם, למשל לגבי התאגיד הציבורי, זה העמדות שלהם. וכשהם החליטו את העמדות שלהם לגבי רשות השידור, זה העמדות שלהם, ובכל דבר הם מחליטים את העמדות שלהם, ואני מכבד את זה. הותקפת על הפעילות שלך ביחס לתאגיד השידור הציבורי. אמרו אז שאתה מגן על הוועדים המושחתים הקודמים של רשות השידור בפירוק, ובעצם זה בכלל לא אינטרס שלך שיהיה תאגיד שידור ציבורי חדש, מתפקד, טוב ואיכותי, אתה רוצה לשמר את שלטון הוועדים הקודם. ת,
תראה, זה לא עניין של ועדים. איך שסגרו את רשות השידור לפני שנתיים, רצו לסגור לפני שנתיים או שלוש שנים, זאת הייתה בושה. בושה. שיבואו ובחוק מזורז יסגרו גוף, ולא משנה אם הוא מוצלח או לא מוצלח, וזה לא משנה אם הוא במגזר הציבורי או במגזר הפרטי, יסגרו גוף בחקיקה, יקימו ועדה מיוחדת, אפרופו ועדות מיוחדות, יקימו ועדה מיוחדת, בזמן מלחמה, יעשו דיונים יום ולילה, ובהחלטה מזורזת יסגרו גוף, יקחו 1,600 איש, זה לא ועדים, ויזרקו אותם הביתה, אני מאוד מאוד לא אהבתי את זה, מאוד לא אהבתי את זה. אבל אז שתקתם. לא שתקתי, היחיד שהגן עליהם זה אני, אבל אני בזמן מלחמה לא משביט, לא משביט, ואני לקחתי את זה על עצמי, ולא השבעתי בזמן מלחמה, דאגתי להם תנאי פרישה, דאגתי שלא יפטרו אותם באותו יום, כי החוק היה לפטר אותם באותו יום, ואני נאבק כל הזמן לשפר את המצב שלהם, וגם שיפרתי שלפחות 51% מהם יהיו בתאגיד. אבל מאוד לא אהבתי את זה. אני חושב שלא היו עושים את זה לשום גוף. לשום גוף. ואני חושב ש... אבל יש מעט גופים שעוררו זעם וסלידה יותר מרשות השידור. שנים של תשלומי אגרה, השחיתויות ששמענו שהם... תקשיבי רגע. אני אומר לך, כל גוף, דרך אגב, אני לא אומר שרשות שידור הייתה בסדר. רשות שידור היה צריך לעשות בהבראה חריפה. חריפה. ואני דרך אגב, אמרתי זה כל הזמן. מכל כיוון. אבל אני אומר לך, כל גוף, אפשר לקחת אותו, להסיט נגדו, ולהפוך אותו לסנו. כל גוף. זה רק עניין של בחירה, ורק עניין של מיתוג. היה צריך לעשות בהבראה חריפה. אבל מפה, לבוא ולהגיד, ביום אחד 1,600 איש בבית, זה לא נעשה במדינת ישראל מעולם, אני מקווה שזה גם לא יעשה קדימה מעולם. אז התאגיד יקום, השאלה היא כמה מהעובדים של הרשות השתלבו בו, והשאלה גם איך בכל זאת מצליחים אולי לחבר בין דברים שעבדו ברשות הישנה לבין התאגיד החדש, עד כמה אתה עסוק בדברים האלו? תראה, קודם כל דיברת על הגוף שהוא לא בסדר וכו'. אני אומר לך, רשת ב' כמעט לא תעבור שינוי. כמעט לא תעבור שינוי. זאת אומרת, סגרו, פתחו, יראו את זה פחות או יותר אותו דבר. הטלוויזיה, אני מאוד מאוד מקווה שתעבור שינוי. אחת הכעסים שלי על התאגיד, שבא מנכ"ל התאגיד ויו"ר התאגיד ואמרו, אנחנו מוכנים לקחת את כל החדשות, חטיבת החדשות, ולעשות זה במיקור חוץ. אתה רוצה להקים גוף, אתה הורס גוף אחד, אתה רוצה להקים גוף כמו שצריך, אנחנו יודעים בנת ישראל, מה שמעניין את הציבור זה חדשות, כולנו נושמים פוליטיקה ונושמים חדשות 24 שעות ביממה, זה צריך להיות בליבה של עשייה של תאגיד. לפחות 51% מעובדי התאגיד יהיו עובדי רשות השידור, לפחות. אני מקווה שהרבה יותר. אז רגע, אמרת, רשת ב' כמעט לא תיפגע, כמעט לא תשתנה. בעצם יחבו את האור, ידליקו את האור, הכל יהיה אותו דבר. פחות או יותר. לגבי שאר כל ישראל? תשמע, רשת ב' היא הדומיננטית. יש רשת ג', יש 88. תראה, אני לא המנכ"ל של התאגיד. לא, אבל אתה מכיר את המספרים מצוין, ומדובר שם על מאות אנשים. אני אגיד לך, בתאגיד התחילו מזה ברפורמה, לפני 3 שנים, אמרתי, רפורמה אומללה. התחילו מזה שצריכים 650 עובדים. היום המנכ״ל אומר שצריכים 930 עובדים. הנה זה מתחיל. לדעתי יהיו בסופו של דבר כ-500 עובדים מרשות השידור, לפחות, ועוד עובדים מבחוץ. זה לדעתי הצפי שיהיה. עיקר הרפורמה שצריך היא בטלוויזיה. אני אומר לך, אני מאוד מאוד מקווה שיעשו את זה. כי אם אנחנו עושים את כל המהלך הזה, ובסופו של דבר לא יהיה גוף, ציבור, גוף שידור ציבורי איכותי, אז שמה עשינו את זה? בראשון לאפריל? באחד לאפריל? לא יודע. מה יהיה? לא יודע. קודם כל זה סוף אפריל, לא אחד באפריל. באחד במאי, מה יהיה? לא יודע. כיוון שזה הפך להיות כל כך פוליטי, אני לקחתי צעד אחורה, כי זה הפך לא להיות... אתה לא יודע, ראש הממשלה לא יודע, מי יודע? אני אגיד לך, מי שצריך בסופו של דבר לקבל החלטה, זה הממשלה. אני לא אקבל החלטה בשבילהם. הם צריכים לקבל החלטה, ואני אגן על העובדים. אני היום מייצג גם את עובדי התאגיד, גם את עובדי רשות שידור, שיקבלו החלטה, שישבו, שיקבלו החלטה לא משיקולים פוליטיים. יהיה קל יותר אם עכשיו ראש הממשלה, בגלל הפרשות האחרונות, כבר לא יהיה יותר שר התקשורת? מאיזו בחינה?
מבחינת הניהול של זה. אני חושב ש... למה הוא כל כך עסוק בזה? מי? ביבי. אני צריך לפרש אותו? תשמע... אתה משוחח איתו, אתה מכיר את האיש. אני, בוא, אני לא צריך לפרש את האיש. חלק מהדילים... זה הציבור שיפרש, אני לא צריך להיות פרש. חלק מההבנות שהיו סביב התאגיד היו בין שניכם. נכון, אבל אני מעולם לא קיבלתי החלטה על התאגיד משיקולי, או רשות השידור משיקולים פוליטיים. שמת, מעולם. שמת לב שלא הקליטו אותך בשיחות אולי? אולי אתה הקלטת? אני לא מקליט. באופן עקרוני אני לא מקליט. הרבה אנשים חשים, ונכון, זה אולי לא ספציפית קשור להסתדרות, אבל אמרת, אנחנו רואים את עצמנו כתנועה חברתית, וגם הייתה ביקורת על ההסתדרות, שלדוגמה, במחאה החברתית של 2011 נעדרתם. נכון. לכן אני מפנה את השאלה הזו אליך. לא מצליחים לעצור את יוקר המחיה, ולא מצליחים לעצור את יוקר הדיור, מחירי הדיור. הבטיח כחלון, תנו לי שנה, אם תתנו לי את הכלים, אם תתנו לי גם שר שיקון וכו' וכו' וכו', אני אעצור. במציאות, כמות המשכורות שנדרשת לקניית דירה הולכת וגדלה מחודש לחודש. המחירים מרקיעים שחקים, אנשים צעירים ללא עזרת הורים, ללא עזרת סבא וסבתא לא מצליחים לקנות דירה במדינת ישראל, מבלי להשתעבד למשכנתות רצח. זה משהו שהוא מטריד אותך, זה משהו שההסתדרות יכולה לקחת בו חלק. תראה, אני אנסה להסביר רגע. יש את צד ההוצאות, שזה יוקר המחיה. ויש את צד ההכנסות, שזה משכורות, קצבאות, זה צד ההכנסות. קודם כל בוא נגיד איפה התפקיד ההיסטורי של ההסתדרות. התפקיד ההיסטורי של ההסתדרות זה בצד ההכנסות. שמה אני יודע להשפיע ובגדול. כששכר המינימום עולה ב-1,000 שקלים, אני משפיע שם בגדול. כששכר הממוצע במשק עולה, 3% ריאלית, אני משפיע שם בגדול. אם אני מצליח להיאבק ולהביא קצבאות סיעוד, או להתקן את קצבאות הזקנה והנכות, למרות שזה תפקיד הממשלה, אז אני מצליח שם. קודם כל, שמה התפקיד העיקרי של ההסתדרות. אני לא יודע לבנות, אני לא יודע לייצר ביקוש והיצע בתחום הדיור, ואם אני שמה אתמקד, אז אני אהיה שופר נוסף, אני לא אשפיע. לכן, התפקיד ההיסטורי של ההסתדרות, ושם היא צריכה להתמקד, זה בצד ההכנסות. בכל מה שקשור ליוקר המחיה, אני מסכים שהבעיה העיקרית והגדולה ביותר זה הדיור, שלא מצליחים להשתלט עליה. אני מאוד מאוד מקווה שזה ישתנה בשנים הקרובות. אין פה קסמים, צריך לבנות הרבה ולבנות, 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 זאת הדרך היחידה. לבנות, קודם... נמשיך, ברשותך. אתה מצוי במידה מסוימת באיזשהו משולש, בין המעסיקים לבין הממשלה. ותקופת יחסי העבודה נחשבת כתקופה נוחה יחסית. הציבור לא מתמודד עם שביתות יתר על המידה, אולי באמת חוץ מאשר שביתת המורים לפני פרק זמן קצר, שביתה מהירה, יש שיגידו פרועה, וגם שביתת הרשויות. אתה מרגיש שלמדינת ישראל כרגע במשרד האוצר יש אדם שנמצא בשליטה, שמצליח להוביל תהליכים שאנשים יכולים לישון בשקט? קודם כל אין הרבה שביתות, כי אני חושב ששביתה זה הכלי האחרון ולא הראשון. ואם אני יודע להביא הישגים בלי שביתה, לטובת הציבור ולטובת המשק, זה מה שאני עושה. ואני שמח, ותראה את רשימת ההישגים, שבלי שביתה הבאתי יותר. לגבי שר האוצר, אני חושב קודם כל שהוא שר האוצר טוב, חייב להגיד. אני חושב שהוא עושה את העבודה שלו בצורה נכונה. אני חושב שעל משבר הדיור, הממשלה, ואני בכוונה אומר הממשלה, זה לא תפקיד של בן אדם אחד, אפשר לחשוב שמשבר הדיור נולד לפני שנתיים. לא, אבל זה אדם שאמר בקמפיין הבחירות שלו, שנייה, בוא. אני אעצור את זה. אני לא דובר שלו. אני אומר רק שמשבר הדיור נולד כבר קיים 10 שנים. אז כל מי שנמצא ב10 שנים האחרונות, שמה, בממשלה, שותף. וכולם צריכים לפתור את הבעיה. ואני אומר לך, בנושא הדיור,
אם לא בונים, שום דבר לא ייפטר. צריך לבנות ולשים את הפרוצדורה בחוץ, בצד, ולבנות כמה שיותר. אין פתרון אחר. כל מי שחושב שהפתרון יהיה אחר, הוא טועה. לחזור אולי לדיור ציבורי? לחזור לדיור ציבורי זה מאוד רצוי. מאוד רצוי. זה קיים בכל העולם. למה בישראל, בישראל מה קרה? זה לא, זה איזשהו, זה איזושהי מילה גסה להיות דיור ציבורי? דיור ציבורי לאנשים שאין את היד שלהם משגת, זה קיים בכל העולם, ואין סיבה שזה לא יהיה בישראל. אתה... זה משהו שאתה אומר לעצמך, אני יכול להוביל שם משהו. האמן לי, אם היינו עושים פה איזה משאל מהיר בקרב הקהל, זה מה שמטריד אנשים, חוסר היכולת של הילדים לקנות דירה. אנשים אומרים, בגיל שלכם, כבר אני כמעט סיימתי משכנתא. אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה להגיד לך משהו לגבי מה שאתה אמרת עכשיו. אני חושב שאם היית שואל את הקהל פה, אבל אני גם שואל את עצמי, לפני שאני שואל את הקהל. אז מאוד מאוד מטריד אותי, שיש כאלה פערים בהכנסות. שמעת, אבי גבאי הרוויח 180 אלף שקל. זה בסדר, אבל מאוד מאוד מטריד שיש כאלה פערים בהכנסות. זה בסדר שמנכ״ל של חברה מרוויח 180 אלף שקל? אבל... שכר בסיס? שמע, אבל זה לא... לא, זו חברה פרטית הייתה. התחילה ממשלתית. זה לא המהות. אני חייב להגיד לך, אבל זה לא המהות. כמה אבי גבאי מרוויח, זה לא המהות. אתה יודע מה המהות? ש-30% מהאוכלוסייה מרוויחים שכר מינימום, והוא היה 4,300. זה המהות. שם המספרים הגדולים. ואתה דיברת על צמצום פערים. הצמצום פערים אפשר מלמטה, צמצום פערים אפשר מלמעלה. שלי יחימוביץ' הצליחה לחתוך שכר בנקאים. אבל אתה שואל אותי. אני אומר לך מה לי חשוב. אני רוצה שנגיד לך מה למישהו אחר חשוב. לי חשוב מלמטה. לי חשוב שמי שמרוויח 4,300 ירוויח 5,300, אחר כך ירוויח 6,000, ואחר כך ירוויח 6,500. לי חשוב שכר חציוני שלא יהיה 7,700, שיהיה 8,500. אני מסתכל על המספרים הגדולים, ואנחנו צריכים לצמצם שם. חשוב לי גם שלא תהיה חזירות. אבל אני יודע איפה יש השפעה גדולה. והשפעה הגדולה היא, זה מלמטה. ושם צריך לעשות שינוי ובגדול. עכשיו תשאלתי מה לדעתי מכאיב לציבור. מכאיב לו בין היתר שהוא מרוויח מעט מדי. מכאיב לו לגמלאים שהם תקועים. שהמדד שלהם לא משתנה, הקצבה שלהם לא משתנה. מכאיב להם שאין ביטוח סיעודי. זה מה שמכאיב להם. נכון, גם מכאיב להם הדיור. אבל אתה חושב שאם הדיור ייפטר, הכל נפטר? הדיור ייפטר הוא נדבך אחד, וצריך לטפל בהכל, ואסור לדבר רק על יוקר המחיה. כי זה איזושהי אחיזת עיניים שהממשלה עושה כבר 10 שנים. כי אתה יכול, יוקר המחיה זה דבר חשוב, העוני לא נמדד מיוקר המחיה. העוני נמדד מצד ההכנסות, והקצבאות, ותשלומי העברה, והרווחה והבריאות הציבורית השוויונית. מה, זה שבבר שבע אין מספיק מיטות של בתי חולים, זה לא חשוב? אנחנו צריכים להבין פה... השאלה היא מתי, כשאתה לכן, אומר, אני לא עומד רק בראש ארגון עובדים, אני עומד בראש תנועה נכון, חברתית. נכון, נכון. סורוקה מעניין אותי, אבל, והזמן אבל, לתורים אבל מעניינים אבל אותי. אבל שתדע, נכון, וזה מה שאני עושה דרך אגב, שתדע שעכשיו יש תוכנית בצפון, אני בלי לפרסם, אני דיברתי עם שר האוצר וראש הממשלה ושר הבריאות, על זה שצריך בית חולים שיקומי בצפון, והכניסו, הרבה בגלל הדרישה שלי, בית חולים שיקומי בצפון. ופוריה יהפוך להיות גם בית חולים שיקומי. כי אני חושב שזה באמת התפקיד של ההסתדרות. אנחנו ככה מתקרבים פחות או יותר לסיום הרעיון, ואני רוצה התייחסות שלך לשני נושאים. דבר ראשון, אני יודע, האנשים האלה לא מאוגדים. אני יודע, הם לא חלק מוועד עובדים. כשאתה שומע על היחס בבית ראש הממשלה לעובדים, באופן שיטתי לאורך שנים, איך מתייחסים שם לאנשים שעובדים? אפילו לזה שקוראים למישהו ביום כיפור, לחשמלאי. אתה אומר לעצמך, אתה, זה מלמד משהו? תראה, אתה שומע את הצריית הקהל, תשמע, והם צודקים. להם יש פריבילגיה. אתה יושב ראש ההסתדרות, אתה אחראי על מעמד העובד במדינת ישראל. אבל יש לי פריבילגיה גם לענות על מה שאני רוצה. עכשיו אני אגיד לך מה אני רוצה. לא. אז אני אגיד לך משהו. אני רוצה להגיד לך על אנשים לא מאורגנים, כמו שאתה אומר. או שאנשים בלי כוח. זה בעיקר, עובדי הקבלן. עכשיו תראה מה אנחנו עושים שם.
וזה, אתה יודע מה, זה גם חובה של ההסתדרות. אני אומר, זו הייתה חובה שלי גם, אבל זה טוב שאנחנו עושים את זה. כשאני בא, ואני לפני שבועיים, היינו באירוע שיש 88 אנשים שהם אתיופים, שהם בכל רשות מקומית, או בהרבה רשויות מקומיות שיש שם אוכלוסייה אתיופית, הם עוסקים בעצם, הם עובדים בראש מחלקה לעזור לקליטת אתיופים. והם 15 שנה, 15 שנה עובדי קבלן. גם בנוע. כן. אבל למה אתה כזה עצבני, תגיד? מה העצבנות? מלידה. אנחנו שבת. עכשיו, עכשיו. אבל שבת, שבת, נוריד לחץ. עכשיו, אנחנו שמה, באתיופים, עשינו כנס לפני שבועיים, וקלטנו את כל ה-88 אנשים האלה. תהיה תשובה לשאלה שלי בסוף? לא. אוקיי, רק רציתי ואנחנו, לתאם לא, צפיר. לא, אמרתי, דיברת על אנשים לא מאורגנים, אז אני אומר לך על מה כן צריך לענות באנשים מאורגנים. כי אני אומר לך, אני רוצה שידברו גם על מהות במדינת ישראל. זאת לא מהות? לא. יחס של ראש ממשלה ורעייתו לעובדים, זה לא מלמד על היחס של הממשלה לעובדים? תשמע, זה רכילות. זה רכילות? זה רכילות. מני נפתלי זה רכילות? תקשיבי, אני עכשיו צריך להיות דובר של פרשת מני נפתלי. בית דין לעבודה קבע את זה. זה לא תפקיד שלי כיו"ר. אם בית דין לעבודה קבע את הדברים האלה. אין בעיה, אז מה אתה רוצה עכשיו ממני בקטע הזה? עכשיו, אני אומר לך אותם, אז מותר לדבר על ה-88 איש האלה, זה אמנם לא שאלת, אבל להגיד. ואני אומר לך, שאנחנו קלטנו את כל ה-88, אנחנו, זה אומר, ההסתדרות שהובילה, אבל גם הממשלה, אבל בדחיפה שלנו, וגם שר האוצר. ואנחנו עמדנו וקלטנו את ה-88 אנשים האלה. זה שינוי חברתי. ככה אני רוצה לראות את המדינה. יושב ראש ההסתדרות, אבי ניסנקורן, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה לכולם. תודה רבה, אדוני.